שלום לכם ילדים חמודים. שלום לך אדוני. בוקר טוב ילדים מתוקים. בוקר טוב אדוני. מה שלומכם? ברוך השם הכל בידינו. תודה רבה. ובכן ילדים חמודים, אנחנו לקראת חג שבועות. בחג שבועות נפטר דוד המלך. אנחנו רוצים לספר סיפור שמספר על דוד המלך, אבל הסיפור הוא על דוד לפני שהוא היה מלך, כשהוא עוד היה נער צעיר. מעשה שהיה, כך היה. באותם שנים הייתה אישה אלמנה שבעלה נפטר והיא הייתה עשירה גדולה. וואו, לא חסר לי כלום, אני ממש עשירה, אבל אני לבד כל היום ואני רוצה ללכת למקום רחוק, אבל יש לי בעיה, אם אני אלך אז יבואו גנבים ויגנבו לי את הכסף מהבית. מה אני יכולה לעשות? אפילו שאני אנעל, הגנבים יראו שהרבה זמן אין אף אחד, ייכנסו. אולי ייקח את הכסף איתי? גם לא רעיון טוב. יכולים להגיע פתאום... שודדים. אני חושב, יש לי רעיון. חשבתי על רעיון טוב. יצאה האלמנה אל השוק. צריך שני מגנבים? בוא. אתם תהיו הסוחרים בשוק. יצאה האלמנה אל השוק והיא שמעה את קולות השוק, אנשים מוכרים כלים מיוחדים, כלים מיוחדים, אדוני, יש לך קד כזה בינוני? לא קטן מדי, לא גדול, בינוני יש לך? תביא לי בבקשה. בדיוק כזה קד אני רוצה. כמה הוא עולה? 10. רגע, אני מיד אשלם לך. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. תודה רבה לך. הלכה האלמנה, חזרה הביתה, הניחה את הקד בבית, ויצאה שוב לך. אדוני, אתה מוכר דבש? כן. כמה עולה דבש? 10 שקל. אין בעיה. תביא לי דבש, תראה לי איזה דבש יש לך. או, בדיוק כזה, אני רוצה. תודה לך. כך. תודה רבה. אלמנה חזרה הביתה. תודה רבה, תחזרו למקום. אלמנה חזרה הביתה. סקרה את הדלת. סקרה את הבילונות. שאף אחד לא יראה מה אני עושה פה. ניגשה אל השולחן, דבש בצד אחד, קט בצד שני. עכשיו תראו מה אני אעשה. אני אקח את כל הכסף שלי ואשים אותו בתוך הקד. אתם בטח לא מבינים למה. עכשיו תכף תבינו. זהו. אני אשים גם את התכשיטים שלי. הנה, העגילים והטבעות. הכל בפנים. אוי, קצת כבד. עכשיו אני אשפוך דבש בפנים מלמעלה. מי שיסתכל על הקד עכשיו מלמעלה, מה הוא רואה שיש? דבש. דבש, יופי. הוא לא יודע שבפנים למטה מתחבא הזהב, הכסף, התכשיטים שלי. מעולה. עכשיו איפה אשמור את הקד? אני אלך לשכן שלי.
יעקב! יעקב! אני יכולה לתת לך לשמור לי דבש במחסן שלך? תשמור אותו אצלך, אני פשוט צריכה לצאת לדרך ארוכה ואני אחזור עוד הרבה זמן. יעקב הסכים מיד. היי, בטח! תביא, בואי תראי, תראי. תראי, שכינה יקרה, אני שם את זה במחסן שלי, תישאר פה עד שתחזרי. אל תדאגי, הכל יישמר לך עד שתחזרי. נסיעה טובה! תודה רבה! ובאמת, האלמנה יצאה לדרך. לדרך הארוכה. עבר זמן, ובבית של יעקב מסיבה גדולה. אוהו! אצלי בבית יש מסיבה! הערב הבת שלי מתחתנת, אני הכנתי ארוחה טעימה ומשובחת. הכנתי עוף, והכנתי שניצלים, והכנתי קבבים, והכנתי נקניקיות וצ'יפסים במנגל מיוחד מיוחד. כולם מוזמנים. אוי, שכחתי להכין קינוח. יש לי כמה זמן, אני אכין בזריזות עוגת דבש. איזה מוצרים אנחנו צריכים לעוגת דבש? ביצה. ביצה, קמח, מים, שמן, מים, אבקת אפייה. אוי, חסר לי פה משהו. חסר לי דבש. אוי, נגמר לי בארון, אני חייב ללכת לקנות דבש. מה? חסר לי דבש? אין בעיה, אני במקום ללכת לשוק, פשוט אקח מהמחסן. שיק. יש לי פה קד. קד של האלמנה. טוב, אני רק אקח קצת ואשתמש. ילדים, יש לי שאלה. האם מה שיעקב עושה זה מעשה טוב או לא טוב? לא. נו, אבל אני אחרי זה אחזיר, אל תדאגו. נכון, זה מעשה לא טוב, אבל זה מה שהוא עשה. אני אשפוך מזה לתוך עוגת הדבש. יעקב לקח את הדבש ובא לשפוך לעוגה. ופתאום... מטבעות. אוי. יש פה מטבעות בפנים? אני לא מאמין. יעקב, שפך את כל המטבעות, את כל המטבעות, והתכשיטים. וואי, אני אעשיר, איזה יופי, איזה יופי. יש לי רעיון. יעקב ניגש, אסף את כל המטבעות. נפל. אסף את כל המטבעות, ושם אותם בתוך שקית מיוחדת. את השקית? אני אכפיא לי בפינת הבית, היא לא תדע. אלך עכשיו נהייתי עשיר גדול. יעקב ניגש את השוק, קנה דבש, מילא מחדש את הקנקנים ושם אותם, שם אותו במקום. עברו כמה ימים והאלמנה חוזרת. יעקב! שלום! יעקב, חזרתי. אתה יכול לתת לי את הקד שלי בבקשה? אוהו, תודה רבה יעקב, אני רואה שהוא בדיוק במקום שהנחתי אותו. אני מאוד שמחה. אני אגש הביתה. נסגור את הדלת. את הבימות. את התריסים. ועכשיו אני אפתח ואוציא מפה את... כל הזהב. נשפוך קודם את הדבש. כבר יצאו המטבעות. אוי, מוזר. מוזר, מה? לא יצא כלום. מה? הכל היה דבש? יעקב! תחזיר לי מיד את הזהב שלקחת לי! היה לי בפנים מטבעות! אני ארוץ אליו הביתה ואצעק עליו! יעקב אמר, מה פתאום? מה פתאום? אני לא לקחתי שום דבר, את הבאת לי קד של דבש, והנה החזרתי לך. אבל היה בו בפנים זהב! לא נכון. האלמנה לא ידעה מה לעשות, אבל כל הזהב שלי עכשיו אני אשאר ענייה. אני אגש למלך ואספר לו.
המלך שאול היה שופט. הוא שמע את הסיפור ואמר, אלמנה יקרה, האם מישהו ראה אותך שמה בפנים את המטבעות? לא. האם סיפרת למישהו שזה מה שאת עושה? לא. אז אני לא יכול לדעת שאת צודקת. אולי את צודקת, אבל אולי השכן צודק. אי אפשר לדעת. מצטער. יצאה אלמנה מהמלך, ישבה בצד ובכתה. אני הייתי ענייה. מה יהיה איתי? באותו זמן עבר שם בחור צעיר שקראו לו דוד. כן, הוא אחרי זה יהיה מלך, אבל עכשיו הוא עוד לא מלך. הוא ראה את האלמנה. מדוע את בוכה? מה קרה? היא סיפרה את הכל. אז דוד אמר, יש לי רעיון. רק תבקשי מהמלך האם הוא מסכים שאני אגיד מה לעשות. המלך הסכים. דוד ניגש אל הכד ושאל את האלמנה. אלמנה, האם זה הכד שלך? כן. יעקב, האם זה הכד שלך? כן. זה הכד שניתן לך? כן. דוד לקח את הכד וזרק אותו לרצפה. הכד התנפץ לך לחוד. מיד האלמנה בכתה. מה אתה עושה? מה אתה עושה? הרסת לי את הכד, לא נשאר לי אפילו כד. רגע, חכי רגע, סבלנות, אמר דוד. דוד התכופף, ניגש אל השברים, והנה הוא מרים חתיכת נוגע בה, והדביקית. למה הדביקית ילדים? יש מדבש, הרים עוד חתיכה וגם הדביקית. הרים עוד חתיכה וגם היא דביקית. אוי, אבל בחתיכה הזאת דבוק פה עוד משהו. מה נדבק לה? לכד? כסף. והכסף. מי שם כסף בכד, תוך הכד? אתה. דוד הניח את הכד, את החתיכה. הרים עוד חתיכה ואופ, עוד מטבע דבוק. מה זה? מאיפה הגיע הכסף אל הכד, אל תוך הכד? כנראה מישהו שם אותו. מי שם אותו? האלמנה. דוד ניגש אל יעקב ואמר לו, יעקב, אתה משקר! תחזיר את הכסף! אז יעקב אמר, אם אתה צודק, דוד, באמת עשיתי משהו לא טוב. לקחתי את זה לעצמי. אני מיד ארוץ הביתה ואחזיר את הכסף. יעקב רץ הביתה, הוציא את הכסף מהמחבוא והחזיר לאלמה. ילדים, בסיפור הזה אנחנו ראינו את חוכמתו של דוד, איך דוד לא ויתר ובדק כדי שיוכל להגיד ולמצוא את האמת. מי שייך לכאן. זה היה החוכמה של דוד. ילדים, אתם רוצים עוד סיפור על דוד המלך? כן, כן. טוב, אבל את זה נשאיר לפעם הבאה. תודה רבה, ילדים חמודים. תודה רבה, רב יואל. להתראות, ילדים מתוקים. להתראות, רב יואל. שלום.